שלום לכם, הרי החדשות, המהדורה של ההסתדרות הרפואית בישראל, אלה הכותרות. נחתם קוד אתי משותף בין הרי לחברות תיירות המרפא. הסדרה אתית של התחום תאפשר לפתח אותו ללא פגיעה במטופלים הישראלים ובתיירים. פורום האיגודים המדעיים והחברות של הרי התכנס לדון על הנושאים שעל סדר יומה של הרפואה בישראל. המועצה המדעית חילקה את פרסי 2015 לעבודות מתמחים מצטיינות. וההטבות של כרטיס הרופא לבילוי משפחתי בחנוכה. אבל לפני הכל עדכון בנוגע לחוק ההסדרים. אמנם צומצמו הגזרות בפרק הבריאות שבחוק, אבל עדיין נותרו סעיפים שמאיימים לפגוע גם במטופלים וגם ברופאים. נותרו בעינם הצמצום המשמעותי של האפשרות לעבוד בהחזר בביטוחי השב"ן והביטוחים הפרטיים, וההחלטה שהתשלום של מטופל בעבור פרוצדורה במוסד רפואי יעבור לרופא דרך המוסד הרפואי. יושב ראש ההסתדרות הרפואי דוקטור אידלמן פנה לרופאות ולרופאים להתגייס ולחתום על עצומה שקוראת לשר הבריאות להוציא את פרק הבריאות מחוק ההסדרים. יותר מ-700 פניות אישיות בחתימתם של רופאים נשלחו במרוכז לשר תחת הכותרת רופאים אומרים לא לפרק הבריאות בחוק ההסדרים. פורום האיגודים המדעיים והחברות של הרי התכנס לדון בנושאים שעל סדר היום של הרפואה בישראל. הפורום שבו השתתפו עשרות מנציגי האיגודים דן בין היתר בקריירה ומגדר על רקע הפמיניזציה של מקצוע הרפואה בישראל. השתתפה בדיון פרופסור רבקה קרמי, נשיאת אוניברסיטת בן גוריון, שעמדה בראש צוות המשימה של הרי בנושא. פרופסור נדב דודוביץ' הציג את הפורום לבריאות הציבור שהוקם לאחרונה בהרי, מטרותיו ותוכניותיו. פרופסור ראובן צימליכמן הציג את המכון לאיכות הרפואה, שגם הוא הוקם בהרי והתחיל את פעילותו בחודשים האחרונים. ופרזנטציה של פרופסור גידי פרט, ממלא מקום יושב ראש המועצה המדעית בשם חושבים 2020, פתחה דיון בפורום האיגודים על תוכניות המועצה המדעית של הרי לשנים הקרובות. עבודה חשובה מאוד לרפואה הישראלית נעשתה לאחרונה בלשכת האתיקה של הרי, ביחד עם האגודה הישראלית לתיירות רפואית בלשכות המסחר. התוצאה היא גיבוש קוד אתי משותף שעליו חתמו שני הצדדים במסגרת כנס שנערך השבוע בהרי. דוקטור אידלמן אמר כי הוא משוכנע שרמת הרפואה בארץ והשם הטוב של הרופאים יכולים להפוך את המדינה למעצמה בתחום תיירות המרפא ולתרום לייצוא בדומה לזה של חברות ההייטק. זאת ללא פגיעה בזמינות הטיפול הניתן לתושבי ישראל. מה שקרה עד היום לא היה שום קוד אתי שמחייב את העובדים בחברות תיירות המרפא. לרופאים קיים הקוד האתי בטיפול בחולה שתקף על הכל, אבל לא היו סעיפים שמתייחסים באופן מיוחד על אותו אדם חולה שהגיע מארץ רחוקה לחפש מזור, וצריך להבין שאדם שנמצא לא בסביבה הטבעית שלו והוא חולה, הקשיים שלו הם יותר גדולים מחולה רגיל, וזה לא קל להיות חולה. יש לנו אמנה אתית נכון להיום, קוד אתי, שיהווה דרך להסדרת ההתנהלות וההתנהגות בין הגופים המטפלים לבין החולים שמגיעים לכאן, לבין המוסדות המטפלים בהם, ועל פי הערכים של אותו קוד, ניתן יהיה לדבר גם כאשר יש עבירות אתיות על הדבר הזה. ואני מזמינה כל מי שעוסק בתיירות מרפא במדינת ישראל ללמוד את האמנה ולהשתתף איתנו ולחתום שהוא מקבל את זה על עצמו. בטקס שהוא כבר מסורת, העניקה הרי את פרס המועצה המדעית לעבודות מצטיינות במדעי היסוד לשנת 2015. דוקטור ליאוניד אידלמן, יושב ראש הרי, ופרופסור יורם שפירה, יושב ראש המועצה המדעית, העניקו לזוכים תעודות הצטיינות ופרס כספי. חברי ועדת הפרס הם פרופסור אייל אנטבי, פרופסור הווארד אמיטל ופרופסור יהודה שיינפלד. 14 עבודות זכו בפרס. שני מתמחים, דוקטור ענת מדר ודוקטור עודד שמריז, הציגו בטקס את עבודותיהם. פרופסור שיינפלד השכיל את הנוכחים בהרצאתו המאלפת, אומנות ורפואה. מזה 5 שנים, המועצה המדעית של ארי נותנת פרסים לרופאים מתמחים שהצטיינו במדעי היסוד, ואנחנו נמשיך בזה גם ב-2016 וגם אחר כך. הפרס כולל תעודה ופרס כספי.
בגיליון ספטמבר של הרפואה תוכלו למצוא את כל תקצירי העבודות ולהתרשם מדור המתמחים שגדל כאן בארץ. חנוכה בפתח ויש לנו הפתעה למחזיקי כרטיס הרופא. עד 4 כרטיסים ללא עלות בביקור באחד מהמוזיאונים האלה. הילדים בחולון, המדע בירושלים, מדעתק בחיפה ופארק הרסו למדע בבאר שבע. כן, שווה לנצל במהלך החג. אז חג חנוכה שמח לכם, אנחנו ניפגש כאן בעוד שבועיים בהרי החדשות במהדורה הבאה. להתראות.